דף תרגילי מספר 16, מציאת מתחים בשתי נקודות. תרגיל 16-16. נתון לנו מעגל חשמלי, ונתון לנו שהזרם I1 שבמעגל הוא 3.5 אמפר. בסעיף א' מבקשים למצוא את הפוטנציאל בנקודה A. בסעיף ב' מה תהיה כמות האנרגיה שצורך נגד המשתנה במשך 30 שניות. נפתור את התרגיל. על פי הנתון של זרם I1 נוכל לחשב עכשיו את VA. המתח VA מורכב ממתח של 20 וולט ומפל מתח הנגד 4 אום. מקור המתח 20 וולט, הדק החיובי שלו כלפי A, לכן גם כיוון המתח שלו יהיה כלפי A. ומפל המתח יהיה נגד כיוון הזרם, לכן ראש החץ שלו יהיה לכיוון האדמה. עכשיו נחשב את המתח בין נקודה A לנקודת האדמה. VA יהיה שווה ל-20 וולט מקור המתח, פחות מפל המתח הנגד 4 אום, ששווה ל-4 כפול הזרם 3.5 אמפר שנתון. זה יהיה שווה ל-20 וולט פחות 4 כפול 3.5, כלומר 20 פחות 14, וסך הכל יהיה שווה ל-6 וולט. בסעיף ב' ביקשו לחשב את ההספק של נגד RX. מתח של נגד RX הוא למתח VA שבצענו, מכיוון שהוא מחובר בין נקודה A לאדמה, ולכן הוא יהיה שווה ל-6 וולט. לפי הנוסחה שההספק שווה ל-V בריבוע חלקי R, לכן ההספק של נגד המשתנה X יהיה שווה למתח שלו VX בריבוע לחלק להתנגדות RX. נציב את המספרים, VX שווה ל-6 וולט, לכן זה יהיה 6 בריבוע, לחלק ל-RX נתון לנו 3 אום, וזה שווה ל-6 בריבוע זה 36, לחלק ל-3, וזה ייתן לנו שההספק של הנגד הוא 36 לחלק ל-3, סך הכל 12 וואט. עכשיו נחשב את האנרגיה של נגד RX במשך 30 שניות. האנרגיה W שווה להספק P כפול הזמן T. ההספק כפי שחישבנו 12 וואט כפול זמן נתון 30 שניות, זה ייתן לנו שהאנרגיה היא סך הכל 360 ג'אול.